רוצה לתת לכם היום תרגיל חשוב מאוד למפרק כף היד. כפי שאתם יודעים, מפרק כף היד בזמן שאנחנו חובטים חשוב שיהיה יציב. איך אנחנו מחזקים אותו, איך מגבירים את היציבות באזור, ומה התרגיל שאני יכול להתחיל ממנו. התחילו עם 8 חזרות למשך 4 סטים עם משקולת ייעודית שנקראת קטלבל. את המשקל של הקטלבל אתם יכולים לבחור בהתאם לגודל גופכם. ההמלצה שלי היא להתחיל מקטלבל של 4 קילו, ויש כאלה שאפילו ירצו להתחיל מ2 קילו. זה בסדר גמור, אין פה מה להכניס את האגו בעצם. המטרה היא לחזק את מפרק כף היד. לאחוז במשקולת כאשר אני נכנס תחתיה, כשכף היד מסתכלת למעלה וכל 4 האצבעות חוץ מהאגודל נכנסות בתוך השקע שנמצא בין גוף המשקולת לבין הראש שלה. רוצה לתת לכם היום תרגיל חשוב מאוד למפרק כף היד. כפי שאתם יודעים, מפרק כף היד בזמן שאנחנו חובטים חשוב שיהיה יציב. איך אנחנו מחזקים אותו, איך מגבירים את היציבות באזור, ומה התרגיל שאני יכול להתחיל ממנו. התחילו עם 8 חזרות למשך 4 סטים עם משקולת ייעודית שנקראת קטלבל. את המשקל של הקטלבל אתם יכולים לבחור בהתאם לגודל גופכם. ההמלצה שלי היא להתחיל מקטלבל של 4 קילו, ויש כאלה שאפילו ירצו להתחיל מ2 קילו. זה בסדר גמור, אין פה מה להכניס את האגו בעצם. המטרה היא לחזק את מפרק כף היד. לאחוז במשקולת כאשר אני נכנס תחתיה, כשכף היד מסתכלת למעלה וכל 4 האצבעות חוץ מהאגודל נכנסות בתוך השקע שנמצא בין גוף המשקולת לבין הראש שלה.